אני אגיד לך מה, כל מי שאמר לי איך לעשות את זה, נתן לי עצות גרועות. ואז אתה עושה, תקשיב, אתה פשוט צריך לעשות מלא, וזה יקרה בעצמו, זה טבעי, זה קורה. אני כזה, וואו, זה נכון. כאילו, עושה, פתאום אני לא עושה יד יד, אני עושה שתיים ביחד. שמע אחי, זה משהו שפשוט כאילו, אני אומר את זה לכל בן אדם שמדבר איתי על לא משנה מה, זה בכל דבר בחיים. כל דבר שאתה עושה אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אתה תשתפר גם בלי לשים לב. לא, כמובן שלא, אם תנסה לעשות אותו דבר. פשוט תנסה להשתפר ותנסה אפילו קצת להבין, פשוט יקרה מעצמו, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אין דרך אחרת באמת, כאילו. כל השאר זה חרטות, אין איזה שיטות מיוחדות באמת לשום דבר. ברור שאנשים יכולים להגיד לך, תנסה ככה, תנסה ככה, תנסה ככה. אבל גם אם תשתמש בשיטות האלה, אם אתה לא תנסה עוד פעם ועוד פעם, זה לא יעבוד. אתה צריך פשוט לנסות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וזהו, אתה מצליח מתישהו. זה הטבע של החיים.